שלום לכל מי שצופה, אני כאן בפתיחה של המגטין מספר 1. ככה נראה מאחורה של הקופסה, ככה נראה מקדימה, ובואו נתחיל. רגע. אוקיי, הנה זה הקופסה, ככה היא נראית מלמטה, וכן, יאללה. בואו נפתח. שתי חבילות, וזאת החבילה של הקלפים המיוחדים. אוקיי, אז אני אתחיל מהקלפים המיוחדים. אוקיי, וואו, איזה יפים הם. הנה סאקה, רגע, הנה סאקה, ססקו, ויטיניה וגימנז. אוקיי, הנה ככה הם נראים בשורה, אני לא יודע אם אתם רואים, אבל אוקיי. בואו נתחיל מהחבילה הזאת. וסליחה אם הסרטון יהיה קצת ארוך. קלף שחור. אוקיי, רגע. אוקיי, שנייה, אני אפוך, רגע. ארסנל, אוקיי. הלנד שחור. יואו. אוקיי, שנייה, בוא נעביר אותם אחורה. וקיצר, פשוט בוא נתחיל, לא משנה. אוקיי, אופמקאנו, דקו, מנדי, קנטונה, מדיסון, גנברי, ברקולה, פולס, לא יודע, הלנד, יש. אוקיי, טיילמנס, פלמה, ורלה, תזה, טורס, חסוס, דנילו, סמל של צ'לסי, הלנד כמובן, קלף שחור, ומיליטו, מילוט, בקאיאקו, והסמל של פרנקפורט. קיצר, החבילה הראשונה הייתה טובה מאוד. קיבלתי פה קלפים מאוד טובים, במיוחד ההלנד השחור. וכן, אוקיי. עכשיו בואו נעבור לחבילה השנייה. אוקיי, בואו נראה. אוקיי, אני פשוט, אוקיי, שנייה, אני אעביר אותם לפה, ואז נעשה ככה. אוקיי, סטרלינג, אראוחו, ון דוון, לוקטלי, אנדריץ', דונרומה, סליחה, אלכסנדר ארנולד, לורנטה, לא יודע, מאונט, קונלבס, מרמוש, קיאזה פלטנום פול, אליוט, הסמל של פורטו, שוער של זלצבורג, ווקר, סמל של אתלטיקו, ויני, פירמגו, לא יודע, איברהימוביץ' ואנדריק. וואו, איזה פתיחה. במיוחד הקיאזה פלטנום פול כאילו אני עובר לכם עכשיו מהר. וההלנד
וכן, תראו, הנה, זה הרביעייה הזאת. כן, רביעייה. זהו, תודה שצפיתם. מקווה שנהנתם, ויאללה, ביי.